היי חברים, שמי נועה ספיר, ואני רוצה לגעת רגע בנושא של עבודה פנימית, ואיך אנחנו בכלל עושים אותה במסגרת מועדון הלהבה הסגולה, שגם עליו אני אספר לכם. האנושות עוברת תקופה לא פשוטה בלשון המעטה, סוג של כאוס ובלבול מאוד גדול. והרבה אנשים שואלים את עצמם איך הם צריכים לפעול בתוך כל הכאוס הזה, ולהעצים את האור שקיים בנו. האמת היא שלכולנו יש את הפוטנציאל ליצור מציאות. זה אומר גם להתעלות מעל העולם הרגשי שלנו ולהפוך למאסטרים בזכות הבחירה החופשית. מידע רב נסתר מאיתנו כבני אנוש וכעת המידע חוזר אלינו. על ידי עבודה פנימית, בכניסה פנימה, נוכל להפעיל צפנים ולגלות את שדה האלקטרומגנטי שנוכח סביב כל אחד ואחת מאיתנו. האנרגיה והחיבור אחד לשני מפיצים תדר וסאונד שמשפיע כתגובת שרשרת על כל האנרגיות שקיימות בעולם, ועל כל היקום כולו אגב. אם כולנו נלמד להתעלות ולחפוץ במה שטוב עבורנו, ולהתמקד ברצונות הנשמה, נוכל להגיע לרבדים שאבותינו נכחו בהם, וקיבלו מהם ידע, חיות וטכנולוגיה רוחנית. וזו בדיוק המטרה לשמה הקמתי את מועדון הלהבה הסגולה. ללמוד ולתרגל ולחוות במסגרת של קהילה תומכת, וכמובן בליווי שלי, ולקבל כלים פרקטיים להפוך לבוראים בזכות הבחירה החופשית. להתחבר לאני האמיתי שלכם ולזהור באור עליון. אני מזמינה אתכם לגלות איתי עולם חדש שלא הכרתם, מועדון הלהבה הסגולה.